הדבר הרביעי הוא שידע כי החטא שהוא עשה שמור לו ונכתב בספר עוונותיו, ושהשם לא יתעלם ממנו ולא ישכח אותו ולא יוותר לו עליו, כמו שכתוב, הלא הוא כמוס עמדי חתום באוצרותיי, ונאמר ביד כל אדם יחתום לדעת כל אנשי מעשהו באיוב. כי אם הוא סבור כי מה שהוא עשה הוא הפקר ואינו שמור לו, הוא לא מתחרט, לא מבקש סליחה עליו, נשורה שהוא עוד לא נענש עליו, ומתוך כאן נדמה לו שהוא כבר לא יענש עליו אף פעם. כמו שכתוב בקהלת, אשר אין נעשה פתגם מעשה הרע מהירה, על כן מלא לב האדם בהם לעשות רע. בגלל שהאדם לא נענש על חטאו מיידית, ואדם רואה רשעים שטוב להם, והוא רואה גם את עצמו, שלמרות שהוא עשה הרבה דברים רעים, לא קרה לו כלום, הוא מגיע איפה למסקנה, שכנראה זה נסלח לו, כנראה זה נמחק לו. לכן אמרו חז"ל, כל אומר הקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו חייו. כלומר, יחתכו לו את החיים. אלא, מעריך פה, וגבי דילה. הוא אשר אנחנו אומרים, אין שכחה לפני כיסא כבודיך. זה מה שאומר רבי עקיבא, בפרק שלישי, פרקי אבות. הפנקס פתוח והיד כותבת. כל מעשיך בספר נכתבים. הכל כתוב. כלומר, ביסוד הזה, הרביעי, מסביר לנו שחובת הלבבות, שהאדם צריך לשכנע את עצמו, לחדד את נושא האמונה. שכל מה שהוא עשה מיום שנהיה בר מצווה, הכל כתוב. ועל הכל הוא ישלם. ועל הכל הוא יענש. ללא שום ויתור כלשהו. ולכן, הצדיקים האמיתיים, בשעה שהם לא נענשים, הם מודאגים. כי הם יודעים שמרים להם את זה לאחרי המוות, זה יהיה הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה. לאין ארוך. באותה דרגה, זה נקרא שמחים ביסורים. הם שמחים מה שנקרא להתפטר מהחוף. משל, למה הדבר דומה? אדם שיש לו משכנתא גדולה עם ריבית לא כל כך נוחה, הוא בא לבנק, הוא אומר, אולי אני יכול לשלם לכם את הכל עכשיו, הצלחתי להשיג כסף, יש לי, לא, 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 דודי. אם אתה רוצה לשלם עכשיו, אנחנו נחייב אותך בכנסות וכדומה. אנחנו רוצים לגבות בך את זה במשך 20-30 שנה, ככה. מי שהשם עושה לו חסד, הוא מניש אותו בעולם הזה. מי שהשם לא עושה לו חסד, הוא מניש אותו אחרי שהוא מת. זה הרבה יותר קשה, לאין ארוך. כמו שכתב הרמב"ן בשער הגבול, ש-70 שנה ייסורים, לא סתם ייסורי איוב, לא שווים לדקה אחת בגיהנום. דקה אחת. לכן אם האדם רואה שלא מענישים אותו, הוא נרגע, מה הוא צריך לעזור בתשובה? זה כבר נסלח. זו עבודה מאוד קשה. כי כמו שהקדמנו כבר אתמול, כל המציאות הזאת היא מציאות רוחנית. הלא הדברים קל וחומר. כשבאדם חייב לבנק כסף, ובנק משום מה שכח אותו שנה, שנתיים, לא, לבס אותו מאוזניים. הוא מרוצה. והוא לא יודע שהחוב צובר ריבית והצמדה. הבנק לא יוותר לו. לא. יום אחד הבנק מגיע להם חשבון נפוח כזה. הוא אומר, למה לא אמרתם לי כל הזמן? לא כתוב בהסכם בינינו שאנחנו צריכים לידע אותך כל חודש. תבוא תשאל. והבנק שמח. זה מה שהוא קיים. לסבור רווחים. לקחת ריביות מרקיעות שחקים. זה מה שהוא קיים. אבל אותו אדם שלא באו אליו, הוא מרגיש דווקא רגוע.
והוא מרחם על השכן שלו, שהבנק כל היום שולח לו מכתבים, נו תבוא תשלם, אם לא נעשה חוצה לפועל, והוא עושה מאמצים ומשלם. הוא מרחם על השכן. אבל בסוף מי שנפל לפח זהו. נפל בו. לכן כל העולם הוא עולם הפוך. כל העולם הוא עולם הפוך. זה המעשה שמספרים חז"ל, מסכת סנהדרין, שגדול הדור, רבי אליעזר בן הורקנוס, רבם של כל אבות התנאים, לפני שהוא נפטר מן העולם, תקפו אותו ייסורים קשים מאוד, ייסורים קשים מאוד. ובאו גדולי התנאים לבקרו, רבי יהושע, רבי עקיבא, וכל אחד בהם מביע את צערו על עוצם ייסוריו הקשים של הרבי שלהם, רבי אליעזר. ומרוב שראו אותו מתפתל מכאבים, היו בוכים, היו בוכים. ורבי אליעזר היה מחייך, רבי עקיבא היה מחייך. שאלו אותו חבריו הנדהמים, אנחנו יושבים אצל הרבי כאן. שמתפתל בכאבים ואתה מחייך כאן, זה הזמן. אמר להם, ולמה אתם בוכים? אמרו לו, איך אפשר לא לבכות? גדול הדור נמצא בייסורים ואנחנו לא נבכה? אמר להם, ועל זה אני צוחק. כל השנים הייתה בצורת, הייתה מגיפה, אנשים הפסידו הרבה הרבה כסף, זה בזיתים, זה בתמרים, זה בכבשים, נזקים. של רבי אליעזר אף פעם לא קרה שום נזק. כלום, הכל עשר. כל הרכוש, הוא תמיד בריא, הכל טוב. הייתי מודאג, אומר רבי עקיבא, שמא מקבל את כל השכר שלו בעולם הזה. בבית העולם הבא. עכשיו שאני רואה שהוא מקבל מנה תיסורים, מנה קשה, אני שמח. כי אני מבין שאת האבונות שלו גובה ממנו עכשיו לפני שהוא מסתלק מן העולם, אז כל שכרו מובטח לנצח. ככה אומר רבי עקיבא ליד המיטה. אמר לו רבי אליעזר, עקיבא, בכך אתה חושדני? זאת אומרת, שרבי עקיבא חשד אותו כל החיים, שהוא רשע גמור. הרי למי משלמים את כל השכר בעולם הזה? רק לרשע גמור. רשע גמור משלמים לו את כל השכר בעולם הזה, כדי שלא יפסיד לו את כל העולם הבא. כמו שכתוב בפסוק, משלם לשונאיו אל פניו לעבידו. אמר לו, עקיבא, וככה אתה חושדני. עכשיו התברר שכל החיים שאתה למדת אצלי, חשבת אותי לרשע גמור. רבי עקיבא לא התנצל. הוא לא חזר בו. לא. רבותינו התנאים לא עסקו בדיפלומטיה ובמחמאות. אבל כן, לימדתנו רבינו, אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. כתוב בפסוק, אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. בזה נגמר הדיבור. רבי אליעזר כבר לא ענה אותו. שאלו בעלי המוסר, מה פירושו לימד איתנו רבינו? זה פסוק. אפשר להגיד, כתוב בפסוק ככה. אלא, הרי רבי אליעזר לא חטא. היה צדיק הדור, גאון הדור, הכל. אין צדיק אשר יעשה טוב ולא יחטא. המילה חטא זה חיסרון. שכל אחד נענש לפי דרגתו. וצדיקים דקדקים מהם כחוט השערה. כחוט השערה. אם כן, יכול להיות שאנשים לא ראו כלום. אולי גם אתה לא הרגשת. אבל בורא עולם יודע שלפי דרגתך ומצבך, יש לך הרבה חטאים. באיזון הכללי. ולכן הוא נותן לך את שכרך כאן, ועונשך שם. אבל לזה כבר לא ענה. ותמיד היו מזכירים את הגמרא הזאת, כל בעלי המוסר. עד איפה צריך לב האדם
לדאוג. הנה רבי אליעזר לא ענה. כלומר, שימו לב טוב מה כתוב כאן. חיים שלמים של רבי אליעזר, שמסר נפשו על התורה, שעזב בית של מיליארדר, הורקינוס היה מיליארדר של הדור, בגיל 28, כמו שהוא מפקר את רבי אליעזר, עזב את הבית, סבל רעב, כמה אם לא על האוכל בכלל, והגיע לדרגה של אין בכלל להשיג גדולותו בתורה, מה שמסופר באריכות בגמרא. אבל אם לא היה לו איסורים, רבי אליעזר הסכים בסוף עם רבי עקיבא. אז אתם שומעים מה הדאיג את רבי עקיבא. תבינו איך הוא כל הראש שלנו. אנחנו תמיד מודאגים צדיק ורע לו. את רבי עקיבא הדאיג צדיק וטוב לו. הראש שלנו הכל הפוך, הכל עקום. ורבי אליעזר הסכים איתו. וכל החכמים הסכימו, אף אחד לא ישיב על דבריו. רבי עקיבא הדאיג אותו, איך זה צדיק שטוב לו? לא יכול להיות דבר כזה. הרי מן הכרח שהוא עשה קצת חטאים. חטאים זה שוגג. אז לא גובים ממנו את זה בעולם הזה? חייבים לגבות ממנו. לכן, מה העבודה הראשונה? זה מה שהוא מסביר כאן. שום דבר לא הולך לטמיון. שום דבר. הכל כתוב. אז או שיגבו כאן או שיגבו שם. שתיים. עצור תמים פה לא כל רחב משפט. אותה שאלה טיפשית. צדיק ורע לו, אתם רואים טיפשית. היא כאילו, אם הוא צדיק, למה אלוקים עושה לו רע? כאן אם תקבלת משמעות בדיוק הפוכה. בגלל שהוא צדיק, תקשיבו טוב. בגלל שהוא צדיק עושה לו רע. בגלל שאלוקים אוהב אותו עושה לו רע. כי את אשר יואב השם יוכיח, וכעם את בן יסר. למה? כדי לתת לו את הנצח בצורה המושלמת ביותר. אתם רואים עד איפה כל השכל שלנו הפוך מדעת תורה. השכל שלנו יש לו קושייה למה צדיק ורע לו. והשכל שגדול התנאים, שלא קם כמותו, לא קם כמותו, וכל התנאים הסכימו איתו. הוא אומר, אני כל הזמן הלכתי בחרדה, כל החיים. איך זה צדיק וטוב לו? איך זה הרבי שלו טוב לו? איך זה יכול להיות? איך זה? ותבינו על מי מדובר. רבי אליעזר בן הורקנוס, שאמר לתלמידיו, אתם, כל התורה שלמדתם ממני, זה לא כמו כלב שלוקק מן הים. ואם אני אכתוב כל החיים לא אספיק לכתוב. מה היה גודל תורתו וצדקותו? אבל לפוך את רבי עקיבא הדיג, הזיתים שלך טובים, התמרים שלך טובים, הבריאות שלך טובה, ילדים טובים, הכל טוב. אז איפה איסורים? איפה איסורים? אמר לו רבי עקיבא, חביבים איסורים. חביבים, זה אמר עקיבא, חביבים איסורים. ועכשיו, ברגע הזה, שימו לב טוב, לפני המוות, כל התלמידים נותנים קומפלימנטים לרבי אליעזר. טוב אתה לישראל כחמה. אומר השני, טוב אתה כגשמים. מה יהיה, אתה הולך כבר להסתלק מהעולם, מה אנחנו נעשה בלעדיך? אנחנו בוכים, אנחנו כבר רואים שאותו אתה מסתלק. זה כמו שיראו, השמש מסתלקת מהעולם, יש לי כל הבריאה בלי שמש. כמו שיגידו, די, אין גשם, לא יהיה גשמים. יחרב כל העולם. אז הם כולם נמצאים בצער עמוק, הנה, גדול הדור הולך להסתלק. רבי עקיבא אומר בדיוק את ההפך. אני ברוך השם שמח שאני רואה שאתה הולך לעולם הבא. מכל החיים, ככה הייתה חושדני. כל החיים אני הייתי משוכנע שאתה הולך לגיהנום. שאתה אין לך עולם הבא בכלל. למה? לא היה לך איסורים. לא היה לך איסורים. ורבי אליעזר שתק. אחרי שאמר לו את הפסוק, לימד אתנו, שתק.
שאר התנאים לא עשו קושיות. תראו, כל הלכה שהיא, ויכוחים עצומים, רבי שוע ככה, ורבי אלעזר ככה, ורבי אלעזר מזר ככה. רבי עקיבא אמר את המילה שלו והתקבלה בהסכמה. למה זה כאן? מה אומר חובת הלבבות? כי אם הוא סבור כי העולם הזה הפקר, אז הוא לא מתחרט, מפני שהוא רואה שהוא עוד לא נענש, או מתוך כך נדמה לו שהוא כבר לא יענש עליו. אז בשביל מה לא להתחרט? בשביל מה לא לחזור בתשובה? כנראה זה כבר נסלח לו. זאת האילוזיה של בן אדם. אם טוב לו, למה לא להתחרט? למה לא לחזור בתשובה? סימן שלא חטאים, ואם הגורל מאיר לו פנים, הוא בכלל על הסוס. יש לו הוכחה מהשמיים שהוא בסדר, הוא יודע מהשמיים נותנים לו את הכל. והתמונה האמיתית, אומר רבי עקיבא, היא בדיוק הפוך. זה מה שהוא אומר כאן. זה פסוק בקהלת. אשר אין נעשה פתגם מעשה הרע מהרה, בגלל שאלוקים לא מעניש מהר את הבן אדם, על כן מלא לב בני אדם בהם לעשות רע. הם מקבלים גיבוי, אישור, שהכל טוב, מבריק. כשנהיה צדיק ורע לו, התחיל רבי עקיבא לשמוח. כל העבודה שלנו זה לאשר את השכל. כל העבודה שלנו היא לקבל קצת דעת תורה. קצת דעת תורה. ואתם רואים שהיא בדיוק הפוכה. זה אומר קהלת, בגלל שאלוקים לא מעניש מהר, אז זה גורם לרע. אמרו חז"ל, גדולה נקמה שנאמרה בין שתי שמות. כן נקמות השם, כן נקמות הופיע. שתי שמות. שם לפני זה, שם אחרי זה. הפשט. הפשט הוא זה. אם הקדוש ברוך הוא לא מעניש, מתערערת האמונה בהשגחה. מתערערת. אצל בני אדם רגילים. הנה, אנשים עושים חטאים ולא נענשים, טוב להם. טוב להם. אצל בן אדם שיש לו שכל ישר זה לא קורה. בדיוק כמו הסיפור עם הבנק. הוא יודע הבנק, יש לו מחשבים, עוד לא ויתר לאף אחד. רק לא בסיבוב. אצל רבי עקיבא שידע שכתוב בפסוק הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, הוא יודע, אין לו משוא פנים, אין, לא יישא פנים לאף אחד, גם לא לצדיק הדור, הוא יענש. אבל לא יבואי לו, אם הוא יענש שם. כל ימי הייתי מצטער, אומר רבי עקיבא, אתם שומעים? הוא מצטער למה לרבי אליעזר טוב. הוא מצטער למרלס טוב. כי אם טוב לו כאן, רחמנות מה יהיה לו שם. הכל הפוך. הכל הפוך. מכאן שהתהליך של התשובה, הדבר הרביעי הוא אומר, באדם צריך להכניס לעצמו בראש. מה שאומר פרקי אבות. וגם שם זה רבי עקיבא. הכל נתון בערבון. ומצודה פרוסה על כל החיים. החנות פתוחה וכן ואני מקיף. הפנקס פתוח והיד כותבת. וכל הרוצה ללוות יבוא וילווה. כל אחד אתם לא. והגבאים מסתובבים לגבות את החובות. ונפרעים מן האדם מרצונו ושלא מרצונו. נו. ויש להם על מה שיסמוכו, הם באים עם קבלות. באים לבן אדם, אמרת שלם, מה, אני לקחתי הלוואה, אני לא לקחתי כסף, לא עשיתי חטאים, אני מתי, לא הנה. הפנקס פתוח ויד כותבת, הכל כתוב, יש הכל דוקומנטים. זה מה שהוא אומר. אתה צריך לך בראש שהכל נמצא. כי אם לא, התשובה שלך לא תהיה אמיתית. כי עצם זה שלא נענשת הרבה זמן, זה מגבה אותך, שזה נסלח לבטח אלוקים, סלח לי ואלוקים, הבין אותי ולא כלום.
אין מציאות כזאת. אין מציאות. הכל צריך להיות מחושבן. אז אם אתה תדע את זה ותחזור על זה בתשובה, בצורה רצינית, באמת יכופר לך. אבל אם אתה תחשוב שזה שלא נהנש את הסימן שזה לא כתוב בספרים, אז לא תחזור בתשובה. אם לא תחזור בתשובה, הגבאים יגיעו יום אחד. הגבאים לוקחים מן האדם מרצונו שלא מרצונו. הכל נתון בערבון, הכל מישהו עבד. ערבון זה שיבוד. מצודה פרוסה על כל החיים, אין לך איפה לברוח. מצודה פרוסה על חיים פרוסו, אין לך איפה לברוח. יש היום אנשים עושים פשיטות רגל, 100 מיליון, 200 מיליון, בורחים לאיזה מדינה ויודע לאיפה, לברזיל, לאורוגוואי, חפש אותי. הקדוש ברוך הוא אין לה איפה לברוח. רוצה פרוסה על כל החיים, אתה תשלם את זה. אז יביא את האדם באמת לתשובה. כי הוא יודע שיש לו בעל חוף.